בוקר טוב. אתמול הייתי אי שם בלבנון, ברצועת הביטחון עם כוחותינו, עם חיילי המילואים הנפלאים שלנו, עם המפקדים הנועזים. הם עושים שם עבודה מדהימה, ברוח איתנה, בנחישות גדולה, ובהצלחות גדולות שכמובן צריך להכיר בהם. הדבר הראשון זה שהם מרחיקים את האויב מהגבול. ואנחנו לא מדברים על 5 נקודות, אנחנו מדברים עכשיו על רצועת ביטחון מוצקה, עמוקה יותר, שגם מונעת את הסכנה של הפלישה וגם מרחיקה את איום הנ"ט. הם גם מטפלים בכפרי הטרור שהיו צמודים לגבולנו, שם כל עמדת טרור ורבות הן פשוט משותחות. וצריך לראות את זה, זה שינוי עצום, צריך לראות גם את הרוח שלהם. יש לנו עדיין איום מהתמ"ס, גם בזה מטפלים, יש שם חידושים חשובים, אבל יש עבודה לעשות. ואני התרשמתי מאוד גם מהנכונות, מההבנה שאנחנו צריכים להחזיר את הביטחון לצפון ולדאוג שתושבי הצפון שמגיע להם את אותה מידת ביטחון שיש לכל אזרחי ישראל, שגם הם יקבלו אותה, אנחנו לא נשקוט עד שנחזיר להם את הביטחון. וכמובן, הלחימה נמשכת, היא לא נפסקה, היא נמשכת כל הזמן, ואתמול התרכזה וגם היום בבינג'בל. זה לגבי לבנון. אני שוחחתי אתמול עם סגן הנשיא ג'יי די ואנס. הוא צלצל אליי ממטוסו בדרך חזרה מאסלאמבאד. הוא דיווח לי בפירוט, כפי שעושים אנשי הממשל הזה מדי יום, על התפתחות המשא ומתן. במקרה הזה, הפיצוץ במשא ומתן. הפיצוץ בא מהצד האמריקני שלא היה מוכן לסבול את ההפרה הבוטה של ההסכם לכניסה למשא ומתן על ידי איראן. בעצם ההסכמה הייתה שנוצרים את האש ואיראן פותחת מיד את המיצרים. הם לא עשו את זה. האמריקנים לא היו מוכנים לקבל את זה. הוא גם הבהיר לי שהנושא המרכזי שעומד על הפרק מבחינת הנשיא טראמפ בארצות הברית זה הוצאת כל החומר המועשר ולהבטיח שאין יותר העשרה או בהמשך, בשנים הבאות, וזה יכול להיות עשרות שנים, אין העשרה בתוך איראן. זה המוקד שלהם, כמובן דבר שהוא חשוב לנו, וכיוון שאיראן הפרה את הכללים, הנשיא טראמפ החליט לשים עליהם בלוקדה, זו מילה לועזית, למצור, מצור ימי. אנחנו כמובן תומכים בעמדה התקיפה הזאת, ואנחנו מתואמים עם ארצות הברית כל הזמן. הדיבורים כאילו יש בינינו נתק, זה ההפך מהגמור, יעידו על כך לא רק, יעידו על כך כל מי שהיה סביב השיחה הזאת וסביב השיחות היומיומיות שאני מקיים עם הנשיא, או האנשים שלנו מקיימים עם אנשי צוותו. זה תאום שלא היה. יש פה דבר שלא היה. לא היה בתולדות המדינה, וגם לא היה בתולדות העם היהודי. יש לנו תאום עם המעצמה החזקה ביותר בעולם, ויש לנו יכולת עדיפה של סכנות השמדה. אני נפגשתי אתמול עם שורדי השואה, אלה שידליקו היום את האבוקות. אני נפעמתי לשמוע את הסיפורים שלהם. זה גבורה עילאית והישרדות מעבר לכל סיכוי. ואני צריך לשמוע את זה היום. אבל אמרתי להם שיש פה הבדל אחד ענק. בתקופת השואה היינו, כמו שאמר המשורר אורי צבי גרינברג, היינו כמו חיה ניצודה. לא יכולנו לעשות שום דבר. צעדו אותנו, שחטו אותנו, ובודדים ניצלו. היום התהפכו היוצרות. אנחנו אלה שצדים את צוררנו. הם שבאו להשמיד אותנו, הם נלחמים כרגע על הישרדותם. הכוח של מדינת ישראל, רק 80 שנה אחרי השואה, נראה בפני כל העולם. גם אם העולם שכח את לקחי השואה, אנחנו לא שכחנו. אנחנו יודעים שצריך להתייצב מול הרע בזמן ובעוצמה. ואנחנו עושים את זה כפי שחוץ מארצות הברית, אף מדינה בעולם לא עושה את זה. מדינת ישראל נמצאת בשיא עוצמתה. והדבר החשוב ביותר ערב יום השואה זה לומר את הדבר הבא. אם לא היינו פועלים, אם לא היינו לוקחים את גורלנו בידינו במדינת ישראל העצמאית, עם צבא ההגנה לישראל וזרועות הביטחון שלנו, השמות איספהאן, נתנז, פורדו ובושר היו נזכרים כמו אושוויץ
מיידנק, סוביבור. זה בדיוק כל ההבדל. הם באים להשמיד אותנו ואנחנו קמים עליהם. בכל דור ודור הם קמים, בדור הזה אנחנו קמנו עליהם. וזה שינוי עצום שכל אזרחי ישראל צריכים לברך עליו. זה מבטיח את הדבר העיקרי. לא עוד. כל שנה אני מתייצב ביד ושם ואני אומר, לא תהיה שואה נוספת. והיום הדברים האלה מגובים במעשים הכבירים של צבא ההגנה לישראל, בעמידה האיתנה של אזרחי ישראל, ובנחישות החזקה מאוד של ממשלת ישראל. תודה לכם.